טוב, בשבוע שעבר הבאנו כאן את המכתב הבא. חבר הכנסת איתן ברושי מבקש מהנהלת מכללת עמק ישראל לקרוא לסדר את דוקטור רני זובידה, ראש החוג למדע המדינה, שנוהג להתבטא באופן קשה, מסית ומשולל כל יסוד כלפי אנשי ההתיישבות והמרחב הכפרי. כך לטענתו של חבר הכנסת ברושי, הנה מה שהוא אמר לנו כאן. כל מי שמכיר את האיש ומי שמכיר את ההתבטאויות ואת ההשתלחויות יודע שאני נקטתי בלשון זהירה ולא פוגעת, ואני קורא גם לכם להבין שאין כוונה פה שאני אחזור על אמירות שמוטב שלא היו נאמרו או התבטאויות שמוטב שלא היו יוצאות אל אוויר העולם. טוב, וזה לא נגמר, כי הנה בסוף השבוע הודעת מייל שנשלחה לחברי הסגל במכללה. אתמול נודע לנו כי חבר הכנסת איתן ברושי פנה לנשיא המכללה במטרה לפטר את חבר הסגל וראש החוג למדע המדינה דוקטור רני זובידה. חבר הכנסת ברושי שכח כנראה מהם יסודות הדמוקרטיה, וכנראה שלא הבין מעולם מהם ערכי היסוד של האקדמיה. רבים מאלו שברושי אמור לייצג לומדים במכללת עמק ישראל ובחוג למדע המדינה. הם מבינים טוב יותר מחבר הכנסת הנכבד את מהות הדיון והוויכוח האקדמי המבוסס על עובדות ונתונים וכן הלאה. דוקטור רני זובידה, שלום, לילה טוב לך. אהלן, לילה טוב. רק נגיד שהמכתב הזה נשלח תיקון שבמכתב עצמו ברושי לא ביקש לפטר אותי. טוב, אבל זאת ההודעה של הסגל, והבאנו נכון. אותה כלשונה. אבל אני בכל זאת רוצה לחזור אותך, כי במשך 5.5 דקות של אותו רעיון עם איתן ברושי בשבוע שעבר, ניסיתי להבין מה רוצה חבר כנסת שפונה במכתב רשמי, למכללת כן. עמק ישראל, כן. ומבקש לקרוא לסדר... מכתב רשמי של כנסת ישראל. כן, ומבקש לקרוא לסדר את ראש החוג למדע המדינה. תשמע, אני חייב לציין, חששתי. זה לא דבר של מה בכך. פונה מחוקק, שזה הגוף העליון במדינת ישראל, ומבקש ממישהו לפטר אותי ואני עובד מדינה, מבקש מנשיא המכללה פונה ליושבת ראש, הוא מבקש למשמע אותי לטענתו, לבירור, הוא מבקש לקרוא לי לבירור, כן. על סמך דברים שאמרתי, ואני צפיתי ברעיון ורציתי להבין, אני קיבלתי את המכתב הזה דרך עיתונאים ששאלו אותי אם אני רוצה להגיב, רק לקחתי זמן, כי תשמע, בכל זאת שני ילדים, משכנתה, בית, אני לא נולדתי עם כפית זהב בפה, העבודה חשובה לי, וברור, אני ואתה יודעים מה משמעותו. ניסיתי לחשוב מה הבעיה. אז בוא נעבור רגע על העובדות. מה אני מציין? אני מציין של הקיבוצים, בשנת 2015 נמחק חוב של 22 מיליארד שקלים. האם זו עובדה או האם זה שקר? מסתבר, אפשר לראות גם בכותרות העיתונים, נעשו מחיקות של כ-20 מיליארד שקלים, זה 22 מיליארד שקלים לקיבוצים. עכשיו... לא, אני עוצר אותך, כי אתה צולל, דוקטור זובידה, אתה צולל לתוך העובדות, ויש כאן משהו שהוא קצת בעייתי, כי זה בעצם משחק לידיו של חבר הכנסת איתן ברושי. כל דבר שאיש אקדמיה אומר במסגרת ויכוח ציבורי לגיטימי בעניין הקיבוצים ובעניין הפריפריה, הדעות שלך ידועות, אתה מדבר כאן במסגרות אחרות, יש דברים שהם, אתה יודע, לגיטימי במסגרת השיח האקדמי. תשמע, אבל זה אותו חבר הכנסת שפנה אל פרופסור יוסי יונה וטען שהוא לא בשר מבשרה של מפלגת העבודה והמחנה הציוני. אז מה, הוא שונא מזרחים? תשמע, צריך לשאול אותו, אני יודע okay. שיוסי יונה קיבל במפלגת העבודה כמעט כפול קולות ממנו, והוא נכנס לפניו בשל שריון הקיבוצים, זה מה שאני יודע. אני אסביר גם עוד דבר, תראה, אני נמצא במכללת עמק ישראל, שהיא המכללה הציבורית אחת הגדולות בארץ. כן. אנחנו מכללה ציבורית מתוקצבת מהכיס שלך, מהכיס שלי ומהכיס של ההורים שלי. במכתב נכתב, כמה וכמה פעמים. אנחנו בנינו את המכללה, הוא גם אמר לך, זו האדמה שלנו, כן. לנו הזכויות וכו'. זה נשמע לי אדוני מדי, אני ניסיתי להבין, ואני עוד הפעם אומר, תראה, אני במצב בין הפטיש לסדן. אני מחד... תעלו רק ברקע לדברים של דוקטור זובידה, את התגובה של חבר הכנסת איתן ברושי, שנוכל ברקע השיחה שלנו, כן. אני מחד רוצה מאוד להתקדם בעבודה שלי, ולדבר על העובדות, ולהסתכל באופן ביקורתי על מה שקורה במדינת ישראל, ולהגיד את הדברים. מעניין, אולי הוא שלח מכתב גם לפטר את דודו דרי, שעשה את הסרט סלח פה זה ארץ ישראל, או אולי את אמנון לוי, או אולי עוד כמה אנשים. מעניין, אולי זה מפריע לו לדבר על הפער הזה. אולי אסור לדבר יותר. אני בתור אקדמאי שמח שקיבלתי גיבוי מהמוסד שבו אני נמצא, כן. מחבריי לסגל, אבל באופן כללי זה מאוד מאוד אוקיי. מדאיג. דוקטור רני זובידה, תודה רבה לך שבאת. תודה רבה לך, אמיר.